ברך, אנחנו נאמר עוד כמה מילים על ספר הקדוש, ספר תומר דבורה. כל מי שרואה במצלמה מהבית שלו, שיבוא לבית כנסת. למה? כשיבוא המשיח, כשיבוא המשיח יהיה תור ארוך, ואז יגידו מי שיש לו איך לראות אותו מרחוק מהפלאפון, שיראה אותו מהפלאפון. אז עדיף לבוא לפה, כאילו גם לשיעורים בנו ישירות. כן. חכם לוי, אתה יודע מי אמר את זה? זה אמר חכם מרדכי אליהו פעם, אז לא היה פלאפונים, היה טלוויזיות. הוא אמר, לא כדאי לכם להסתכל בטלוויזיה, למה אחרי זה יגידו לכם גם את המשיח לראות משם. עובד מצוין. יא, עשור אותו. טוב. ואיזה ראשי מטבח. כן, כן. אז אמרנו שהרב תומר דבורה מדברת על הידבקות במידותיו של הבורא יתברך, על סדר מה שאנחנו אומרים, מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו, לא יחזיק לעד אפו, שהקדוש ברוך הוא לא מחזיק כעס ואף, גם אם האדם מחזיק בחטאו, הקדוש ברוך הוא לא מחזיק בכעסו, בתמידות, לא יחזיק לעד אפו, אלא הפוך, מחליש אפו, מצפה ומרחם, אולי ישובו, זה מה שאנחנו צריכים לדאוג, שהאדם יתנהג בה עם חברו, לא ירבה תוכחתו, גם באופן שצריך להוכיח את חברו או את בניו, לא ירבה תוכחתו, ילמד מהבורא יתברך, לא יחזיק כעסו, אפילו שכעס ועמידה שישית זה, כי חפץ, חסד הוא. ופה הסברנו, הבאנו דברי הרב תומר דבורה, כי חפץ חסד הוא, הכוונה הקדוש ברוך הוא מתבונן בחסד של האדם. כלומר, גם כשעם ישראל נמצאים במצב שראוי לכעוס, תודה רבה, לכעוס עליהם ולהקפיד עליהם, הקדוש ברוך הוא, כיוון שהוא חפץ בחסד, מתבונן באותם החסדים שעם ישראל עושה, ואומר, אם הם גומלים חסדים זה לזה, אז הקדוש ברוך הוא לא מחזיק פה. או כמו שהיה בזמן החורבן, אומר הרב, גם כן, כשרצה לבקש לחלות את הכל, התחייבו כליה, ואמר הקדוש ברוך הוא לגבריאל, מה שכתוב, ויקרא רבה, סוף פרק הבא, והם גומלים חסדים, אלו עם אלו, תציל אותם, תן להם שארית, זה הפשט חפץ חסד. זה גם מה שהזכרנו פעם שעברה, ראוי לאדם להתנהג גם כשהוא רואה שאדם עושה לו רע ומכעיסו, תסתכל, יש בו דברים טובים, יש בו חסדים שהוא מתנהג, די לי בזה. בכל שכן אומר הרב באשתו, ובזה הוא מסביר, מה שהגמרא אומרת ביבמו, דיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. זה מה שהוא אמר, המשפט הזה, זה הידבקות במידותיו של הבורא יתברך, שזה תכלית האדם. אבל בסדר, אז אשתו הייתה עושה לו צרות צרורות, הייתה לו מר ממוות. אבל אומר, רגע, הבורא יתברך לא מסתכל על חטאותינו, מסתכל חפץ חסד הוא. אומר, רגע, עם ישראל עושים חסדים? עושים חסדים, בוא נסתכל על טובתם. אומר הרב, גם כן זה מה שאומר, דיינו שמגדלות את בנינו מצילות אותנו מן החטא. יש להם חסדים, דיינו. כך יאמר על כל אדם, די לי בטובה פלונית, שעשה לי או שעשה עם פלוני, או מידה טובה שיש לו, ויהיה חפץ חסד. וזה מה שכתוב, ועוד מעט, ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. אתה רואה רשע, מה שאומר רבי נחמן מברסלב, כשאתה רואה רשע, את תסתכל על המידה הטובה שיש בו, תסתכל על הניצוץ הטוב, אין אדם שאין בו מצווה, ועל ידי זה עוד מעט ואין רשע והתבוננת על מקומו ואינן. השביעית, אומר הרב, ישוב ירחמנו. בעזרת השם, הלימוד בספר הקדוש תומר דבורה יהיה לרפואת כל החולים בעם ישראל, ובפרט אלו שחולים במחלה הנוראית הזאת,
ההיא, המחלה ההיא, שאומרים שזה סגולה לרפואה, שהקדוש ברוך הוא ירפא אותה. אין הקדוש ברוך הוא מתנהג כמידת בשר ודם, שאם יכיסו חברו, כשהוא מתרצה עמו, מתרצה מעט, לא באהבה הקודמת. גבה תורה, איך אומר רב עם מישהו, התפייסו, אומר כן, התפייסנו, כן, התחלנו להתקרב, כן, אבל שום דבר לא היה, לא יהיה כמו שהיה. זהו, האהבה שהיה בינינו נגמרה. אמנם אנחנו התפייסנו ונדבר אחד עם השני והכל, מתרצה, אבל לא באהבה הקודמת. כך טבע בני אדם. טבע בני אדם, אתה רואה כבר הפרצוף שלהם כמו לימוניה. הם מדברים אחד עם השני, אבל משהו בתווי פנים שלהם נשתנה. זה אצל אדם. אבל אם חטא אדם ועשה תשובה, אדם חטא, התרחק מהבורא יתברך ועשה תשובה, האם הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אני איתך, אבל שום דבר לא היה כמו, לא יהיה כמו שהיה, הפוך. מעלתו יותר גדולה עם הקדוש ברוך הוא, והיינו במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים, יכולים לעמוד, והטעם כדי פרשו בפרק הבונה, במנחות, במסכת מנחות, בעניין היי, למה היא עשויה כאחסדרה, שכל הרוצה לצאת חס ושלום מעולמו, כל הרוצה לצאת מעולמו יצא, פירוש העולם נברא בהי, והקדוש ברוך הוא ברא העולם פתוח לצד הרע, ואחרת לרווחה, אם אדם רוצה לצאת לעבירות, הדלת פתוחה. אין צד שאין חומר ויצר הרע ופגם כמין אכסדרה, שאינה בעלת גדרים, אלא פרצה גדולה פרוצה לצד הרע, לצד מטה. כל מי שירצה לצאת מעולמו, כמה פתחים לו? יש ניסיונות לאדם, יש פתחים שאם אדם רוצה לחתור, יכול לצאת לכל הכיוונים. לא יפנה לצד, כמו שאמרנו, והיא פתוחה מלמעלה. גם כן היא פתוחה מלמעלה, יש לה עוד פתח אחד למעלה. שאם ישוב, יקבלו. אנחנו הזכרנו באחד השיעורים לפני זה, מה שענה תשובה, ענה תשובה הרב גלינסקי, לאותו אדם שאמר לו, תשמע, לא חשבנו שנדרדר עד כדי כך. תיארנו לעצמנו שכשנבוא לארץ, כשנבוא ונקים לנו איזה משהו חדש שלא היה קודם, נקים לנו, נרצה, רצינו להקים איזה עם חדש, עם שונה מהעם הקודם, ממה שהיינו בגלות, רצינו להקים עם קצת יותר מתקדם, יותר מודרני, אבל לא האמנו שנדרדר עד כדי כך. אז הזכרנו מה שענה לו הרב גלינסקי, שדומה לאדם שעולה לכל בו שלום ורוצה לקפוץ מקומה 22. אומר לו, 22, אתה קופץ למטה, אתה מתרסק. הוא אומר, לא, נראה לך שאני אקפוץ עד למטה, אני קופץ רק שתי קומות. אומר הרב גלינסקי, כמו שאין היגיון, אתה קופץ, נגמר. החלטת לא להתאפס בעי מלמעלה, ביציאה לקדושה, החלטת לקפוץ. אומר לו הרב גלינסקי, אם החלטת להידרדר ללמטה, אז כבר אתה לא יכול לדעת לאן אתה תגיע, אני לא מתפלא על שום דבר. זה מה שאומר, יש לך פתח לכל מקום, מי שרוצה לצאת מעולמו, ברוך הבא. כמה פתחים, לא יפנה לצד שלא ימצא בו צד חטא, אבל היא פתוחה מלמעלה, אומר הרב, אומר דבורה, שאם ישוב יקבלו ויקשו וליעדרו בעי, לא מסתי המילת. רצו בזה, שעשב בתשובה, לא יספיק לו שיהיה נגדר בעוון כגדר הצדיקים. מפני שהצדיקים שלא חטאו, גדר מעט יספיק עליהם. אמנם החוטא שחטא ושב, לא יספיק לו גדר מעט. מי שחטא ושב, הדבר שהוא צריך לעשות זה להתרחק עוד יותר מהעבירה, אלא צריך להגדיר עצמו כמה גדרים קשים, מפני שאותו גדר המעט כבר נפרץ פעם אחת. אם יתקרב שם, בקל יפתהו יצרו, אלא צריך להתרחק הרחק גדול מאוד, ולזה לא ייכנס דרך פתח האכסדרה שהפרצה שם, אלא יתעלה ויכנס דרך פתח צר, ויעשה כמה צרות וסיגופים לעצמו. צרות וסיגופים זה לא דווקא להתגלגל בשלג בחוץ. מי שרוצה יכול לנסות, לא תמיד זה נגמר טוב, אבל לא הכוונה לגלגולים בשלג, אלא גם כן אדם שיושב ולומד יותר ממה שהוא רגיל לשבת וללמוד, גם כן נחשב סיגופים. משיח תביא ראיה,
שללמוד גם נקרא איסורים. נקרא איסורים לפעמים ללמוד, לבוא לבית כנסת, לפעמים קשה. מעייף, קשה, יורד גשם, יורד שלג, לא נוח, אין לו מצב רוח והכל. זה מה שאנחנו אומרים בקריאת שמע. מחוק ברחמך הרבים, אבל לא על ידי איסורים וחולאים רעים. יש איסורים רעים, יש איסורים טובים. אנחנו מבקשים שלא יהיה איסורים רעים. איסורים טובים לא נורא. מה זה איסורים טובים? יושב בבית כנסת, אין לו כל כך כוח, אבל מתגבר עוד יותר. זה נקרא איסורים. קבל את האיסורים באהבה. אז זה איסורים עם רווח גדול מאוד. אז אדם, בעל תשובה, אמרנו שהמידת הבורא יתברך, יתעלה שמו, שאחרי שאדם יתרחק מהבורא, רב איתו, רב איתו, רב עם הבורא יתברך, יתרחק ממנו, כשהוא חוזר אליו בחזרה, החזרה גורמת שהוא יהיה יותר קרוב לבורא יתברך, הפך מבני אדם, שאחרי שרבו עם בן אדם והתרחקו, כבר לא יכולים לחזור לאותו מצב, תמיד יש ביניהם איזה הר שמפריד ביניהם. אומר, הם עכשיו, אחרי שהם עשו את זה, הם נבדלו מן החטא יותר ויותר מן הצדיקים, וכיוון, אז זה לא סתם במקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, כי הבעל תשובה מביא את עצמו למצב שהוא קרוב יותר לבורא יתברך, על ידי שהוא מתרחק מן החטא יותר. לכן עלו ועמדו במדרגה ה', יחל ה' שבגן עדן, דיינו גג ה', הם הגיעו למעלה, וצדיקים נמצאים בפתח ה', בכניסת האכסדרה. צדיקים נמצאים למטה שם, בפתח של ה', איפה שמתחככים עם החטא, איפה שאפשר להגיע לחטא. הם נמצאים שם, הם לא צריכים גדר כל כך גדול. לא הכוונה שהם מתקרבים יותר מדי, כי אם אתה מתקרב יותר מדי, אז גם הצדיק יכול ליפול. אנחנו ראינו שגדולי עולם שרצו להביא את עצמם לתוך ניסיון, הם הגיעו קצת יותר קרוב ממה שצריך להיות לפתח של ה', ולא על אף אחד מישראל נפלו בדבר הזה. ולכן, כשאשר האדם יעשה תשובה, דהיינו תשוב ה' אל מקומה, ויחזיר הקדוש ברוך הוא שכינתו עליו, אינו שב כאהבה הראשונה בלבד, אלא יותר ויותר. והיינו מה שאומר הבורא יתברך, זה המידה השביעית בי' ג' מידות. ישוב ירחמנו. אז ישוב ירחמנו, יוסיף רחמים לישראל ויתקנם ויקרבם יותר. כל החטאים שעם ישראל עשה במשך הדורות, גרמו בסופו של דבר, כשעשינו תשובה, כשהשתננו, לקרבה יותר גדולה מהבורא יתברך לעם ישראל. כך האדם צריך להתנהג עם חברו. לא יהיה נוטה רבה. זה ההידבקות במידותיו של הבורא יתברך. אנחנו לא סתם לומדים מי היה הבורא יתברך. אדם קורא לפעמים סיפורי צדיקים, או שומע פרגונים על כל מיני רבנים. תשמע, הרב פלוני, הוא יושב לומד בהתמדה 20 שעות. זה לא היה אוכל, לא היה שוטה, לא היה עושה שום דבר. היה מתענה כך וכך. מה יצא לך מהדבר הזה? כשאתה קורא את הדבר הזה, מה יצא לך? לאיפה הגעת? להבדיל, כשאתה בודק ולומד, ברוך הבא רבנו, בודק ולומד את המידות של הבורא יתברך. זה מה שעושה הרב ספר תומר דבורה. כשאתה לומד את מידותיו של הבורא יתברך, אל תלמד אותם כמו סיפורי צדיקים. ביידיש אומרים בו במייסס, סיפורי סבתות. אתה לא תלמד רב פלוני היה כזה, רב אלמוני היה כזה וכו'. איך אתה יכול ללמוד ממנו? וגם כשאתה לומד את מידותיו של הבורא יתברך, איך אנחנו אומרים בי' ג' מידות, שזו הסגולה הגדולה ביותר לקבלת התפילות. עשו לפניי כסדר הזה. תעשו עשייה. בואו נראה אתכם מדבקים במידותיו. רבי משה אשריך, חזק ואמץ. אומר הרב, נסיים בזה. כך האדם צריך להתנהג עם חברו. זה ההידבקות במידותיו של הבורא. לא יהיה נוטה רבה מהכעס הקודם. אלא כשיראה שחברו מבקש אהבתו, חבר שלו היה מנובל אליו. מנובל אליו, היה רע, התעלל בו, הציק לו. אבל אתה רואה עכשיו שהחבר הזה באמת השתנה. החבר הזה מחפש את האהבה שלך. אתם יודעים, מורי ורבותיי, לפעמים עם חברים זה יותר קל, קרובי משפחה זה יותר קשה, כי הפגיעה הייתה קשה יותר. אז יש לו איזה קרוב משפחה שרב איתו. לא מספיק שהתפייסת איתו. לא מספיק. בוא נראה אותך חוזר לאותה קרבה. לפעמים אדם בבית, אני יכול לדבר ליד הרב, אשתי תמיד אומרת לי, אנחנו צריכים ללמוד מה, אני אגיד ברמז,
הרב שעוד מעט יבוא בעזרת השם, זה דמות שצריך ללמוד ממידותיו. אבל אדם אפילו שהיה לו כל מיני דברים במשך השנים, הוא ואשתו, אתה צריך לדאוג שזה חוזר פוך, יותר כל הדברים האלה שהיו עם קרובי משפחה, עם אשתו, עם חבריו, ברגע שחוזרים ביחד לחיות נורמלי, לא הנה עכשיו אנחנו שורדים, אלא הפוך, יהיה במדרגת רחמים ואהבה יותר ויותר מקודם, ויאמר, הרי הוא לי זה שחקתה כנגדי כבעלי תשובה, שהם צדיקים גמורים יכולים לעמוד אצלם ויקרבה או תכלית קרובה יותר ממה שמקרב את אלו שהם לא חטאו לו לעולם, שהם צדיקים גמורים או שלא חטאו אצלו. וזה מוריי ורבותיי, מה שאנחנו עומדים בספר, כמו שאומר רבנו הרמב"ן, כאשר תקום מן הספר תראה אם יש בו דבר אשר תוכל לקיימו. וזה ממש הרב תומר דבורה, כל מה שהוא כותב זה כל העניין של י"ג מידות. אל תקרא ותתפעל מידותיו שהקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע איך הקדוש ברוך הוא, זה לא עוזר לו שאתה מספר לו, הוא יודע בדיוק, הבורא יתברך יודע בדיוק מה תכונותיו, לא עוזר שאתה מספר, מה אתה לוקח, איך אנחנו נדבקים במידותיו של הקדוש ברוך הוא. וכמו שפתחנו, שיהיה רפואה שלמה לידידנו יקר שמואל ולכל החולים בעם ישראל, בכלל אלו שחולים במחלה הנוראית ההיא, שאומרים שספר תומר דבורה מועיל לדבר הזה. מסתבר, אדם מדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, אז הוא נהפך להיות מושלם. אז מושלם זה גם בבריאות הגוף. עזרת השם יתברך, השם יעזרנו לדבר כבוד שמו.